קילו קמח, כף סוכר, כף שמרים, כף קמח של לחם שחור, טחון לקמח, ומלח, כף שטוחה, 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 וזהו, לקמח. עכשיו שמרים רטובים שמתי במים. במים. עכשיו המים פה הוא 2 ליטר מים. זה נט. המים שמספיק לקילו קמח. אני מערבבת. מערבבת טוב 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 שלא יהיו גושים. והבצק יהיה דליל. ולתת לה זמן שכל רבע שעה אני צריכה ללוש את זה בשביל שהתפיחה תהיה אברירית וכשהוא יתפח, כשאני מבשלת אותו אז יהיה לו את העיניים כי לחוך בלי עיניים זה כמו פנקק עכשיו, הוא כבר דליל זהו, נותן לו מנוחה, רבע שעה אני חוזרת אליו אז זה, עשה לו פתיחה ראשונה ומחרגבת כן את עושה את זה כל פעם או רק אם את מרגישה שיש צורך לעשות עוד? אני, הפטנט שלי עכשיו זה כל פעם אני ניסיתי כי יצא לי עיניים לא כל כך מוצלחות אז ניסיתי, אמרתי אני רוצה לתת ריכוך לבצק שהפתיחה תהיה יותר נגמרו המשחקים עם הבצק אני עוברת עליו עכשיו כשהוא חם ועם החביתה. עם חביתה. עכשיו אני מקרבת זה באמת כמו פנקייק. אז את צריכה לעשות אחד אחד. בדי. כן, איזה יופי, איזה יופי. היא עוברת במקום, זה נכנס. עכשיו זאת, להבת טורבו, זה יותר חזקה. אז היא נותנת לו את הפתיחה של העיניים יותר מהר. ועכשיו, מאחר שכבר הכל תפרו, אני מכסה. שכל העדים יחזרו בחזרה, תנו ריכוך. ואף פעם לא הופכת? לא, לא, לא. את הליכות לא הופכת. רק את שמה בציפה יותר נמוך, אש יותר נמוך, ואת... אני מקבלת את הצבע, מקבלת את הלחות שחוזרת בחזרה. אני כבר אבדוק. אני מקבלת את הלחות. זה חשוב, איך בודקים? יש לי, היא כבר חומה. עד שזה חום. יפה. משחק. הנה, אתם רואים את העדים? כן. תסתכלו על הצבע של הלחות. יפה. רגע, עוד פעם. היא מקבלת את הלחות, ההברקה, מהלחות שעולה. כן.
הנה הצבע. עכשיו, כשאני אחרי הסיבוב הזה, נשמח לדעת את המעשה לזאת של הלכה. עוברת עם חביקה. יש לי ואת מקררת את התחתית. את המחבת, כן. כי מחייבת. שזה לא ישרוף. גם שלא ישבור את העיניים. אהה. אם אני שמה את זה על חום ישר, התפיחה לא תהיה. יש תאום בינתיים, אבל להבות יש. כשזאת מתחילה להיות יותר מלאה בחורים, זאת מתחילה לקבל את הצבע. כן. וזה, את אומרת, מה שהכנת עכשיו זה בערך מספיק לעשר. יותר. יותר. עשר, 12. תראו כמה עדים רק חוזרים. המחבת הזה הוא מחבת יותר גדולה, אז זה המחבת שלו שונה. מה שכן, מי שרוצה לחוק באמת בטעם שלי שאני מכינה, זה רק מחבת נרוסטה. כן. הטפלון, הריח של המחבת הוא לא... נכון שהוא קולף את הזה, הלחוק היוצאת מהר מהטפלון, אני רוסטה הוא בעייתי קצת. הוא תופס את הבצק, הם לא משבלים אותו. ואת למדת לעשות את זה כבר בתימן או פה? אני בתור ילדה זוכרת שאימא שלי הייתה חרסית. היא הייתה עושה קרמיקה. העבודה שלה חוץ מלגדל ילדים, הייתה עושה קרמיקה. אז היא הייתה מכינה לי בצק כמו הלחוק, אבל היא הייתה לא בשביל הלחוק, בשבילי אני עוד ילדה קטנה, הייתי עולה עם דרגש כיסא לעלות לשים את הזה, הייתי מכינה מדליקה את העצים, הייתה מכינה את הכל רק מדליקה לשעת הבצק, היא אמרה לי עד איזה גובה הוא צריך להגיע, הבצק הוא קצת סמיך, ממש סמיך. ושאני אשים במחבת הזה הגדול, קוראים לו סולם בתימן. הייתי מבשלת את זה, והייתי טוחנת את החיל בידני, עם אבן. זה מה שאני זוכרת. הבצקים לא התחלתי, היא הייתה מכינה, והיא הולכת, אז הייתי גומרת, אומרת לה אמא, וקוראת לאבא, הייתי קוראת להם, האוכל מוכן, אבא, אמא, האוכל מוכן.